שלום וברכה, אחים שלי. שלום וברכה. לפני המסיבה, לקחתי על עצמי נדר. אני ואחותי אמרנו שאנחנו לא עושים שטויות יותר, ושאנחנו נשארים תאורים, לא לוקחים דברים שמערבבים אותנו. הגיעה המסיבה, חודשיים לאחר מכן, בשביעי לאוקטובר, כמו שכולכם יודעים. למסיבה הגענו בשעה 2:30 בלילה, עד השעה 6 בבוקר, עד שהתחיל כל הבלגן, בעצם רקדנו, נהננו, היינו בחברותה. נהננו, אני אגיד לכם, נהננו, עשינו חיים עד השעה 6 בבוקר, חבל על הזמן. ב-6 בבוקר התחילו כבר טילים, לא שמענו אזעקות, שמענו את העירותים של השמיים, פוצצים. כמה דקות לאחר מכן התחיל צבע אדום, המוזיקה הפסיקה. וכל ה-3,000 אנשים שרקדו וסמכו בשנייה אחת, נשכבו לרצפה, שמו ידיים על הראש, והתפללו שזה 5 דקות שיעברו מהר. תוך כדי זמן שעובר, שאנחנו שוכבים על הרצפה ושומעים את הטילים מתפוצצים מעלינו, רואים אותם עפים מעלינו, אנחנו מתחילים לשמוע גם יריות של קלצ'ניקוב, שומעים שזה לא נשק ישראלי, שומעים שזה משהו זר, ואנחנו מבינים שיש חדירה של, חשבנו בתמימותנו, מחבל אחד, שתיים. אז נכנסנו לאוטו, לקחנו את כל הציוד שלנו, לקחנו את כל הדברים שלנו, כולנו היינו ברכב וחיכינו, האמת, לצבא. אמרתי להם, חברים, הכל בסדר. עוד פעם לא לקחתי שום דבר שתשטש אותי, הייתי נקי לחלוטין. אמרתי להם, חבר'ה, הכל בסדר, עוד מעט הצבא בדרך. תירגעו. תהיו פה, הכל טוב. שעה 8 אנחנו ממשיכים לשמוע את היריות, מתקרבות אלינו ומתקרבות ומתקרבות. בשעה 8 אנחנו כבר שומעים אנשים מתחילים לרוץ מימין ומשמאל, ושומעים מחבלים, מחבלים, מחבלים. הם פה, הם פה. אני מסתכל אחורה, אני רואה 3 מחבלים שמתחילים להקיף את המסיבה מאחורינו. ממש עולים מסוג של גבעה, ומגיעים לאזור המסיבה, ומתחילים פשוט לראות בכל מה שזז. באותו זמן אנחנו נכנסים לרכב ומתחילים לנסוע משם ככל רחוק כמה שאפשר. היה פקק תנועה, חתכנו דרך השוליים, נסענו שם כמו משוגעים. אחרי 500-600 מטר של נסיעה, שמענו קליע שנכנס לתוך הרכב, ממש מזיז אותו מימין לשמאל, והאוטו מתנדנד. באותו רגע יצאנו מהרכב. התחלנו לרוץ בזווית כזאת שהרכב חוסם אותנו, ובעצם אנחנו בורחים. בדיעבד מסתבר שהקליע שנכנס לרכב זה הקליע היחידי שלא חדר את הרכב מהצד הראשון לצד השני. נכנסו לרכב הזה 10 קליעים, כל הקליעים חדרו אותו מצד לצד. הקליע היחידי שלא עבר את הדלת. אנחנו מתחילים לרוץ. לא פגע באף אחד. נתקע בדלת ושם הוא נעצר, ואתה יכול אחרי הפיגוע ללכת ולהרגיש אותו, ואתה רואה שהקליע נעצר שנייה לפני הבן אדם. 8 קליעים שעברו מצד אחד לצד השני. אנחנו לא בפנים, אנחנו כבר ברחנו, אבל שלחתי להביא את הרכב שבוע לאחר מכן, ראינו שבעצם חוררו את הרכב מכל הצדדים שלו. נחזור לסיפור. כשיצאנו מהרכב, היריות לא הפסיקו. כל הזמן שמענו שריקות של יריות, כל הזמן שמענו פיצוצים, RPG שעף לנו מעל הראש, אנשים שאנחנו שומעים אותם צועקים, הצילו, נפגעתי או נפלתי, או צעקות שחבל על הזמן. קילומטר, אפילו 2 קילומטר של ריצה, תוך כדי שריקות שעוברות לנו ליד הראש, יריות שאנחנו רואים אותם פוגעים ברצפה, רק להסיף את האוזן, כל המקום הזה הוא מקום מישורי לגמרי. אנחנו רואים הכל, הטנדרים היו במרחק 2-3 קילומטר מאיתנו, ואנחנו רואים אותם. הטנדרים הם מחבלים שנכנסים ליישובים. קבוצה לא נורמלית של מחבלים במאות, במספר לא הגיוני. ואנחנו פשוט רצים בשדה. שדה תפוחי אדמה, אדמה יבשה לחלוטין. ואנחנו מתחילים לרוץ, אחרי 1.5 קילומטר של ריצה, האש מצטלבת, זאת אומרת, לאן שאנחנו רצים, האש מגיעה לכיווננו, זאת אומרת, הם גם מאחורה וגם מקדימה. באותו רגע חתכנו הצידה וראינו שממש חיכה לנו סוג של נחל יבש, בואו תתחבו פה. כל מי שהיה סביבי, היינו בסביבות 150-200 אנשים, כולנו נכנסנו לבפנים.
הורדנו את הראש, כולם סתמו את הפה, אף אחד לא הוציא מילה, ושם התחילו תפילות לאלוהים בלי הפסקה. שמע ישראל, שאתה מרגיש אותו מהכף רגל שלך ועד לראש שלך, הגוף שלך מצטברר ואתה אומר שיר המעלות תשא עיניי ואתה כל הגוף שלך צמרמורות. שם הרגשתי את אלוהים ב-100% שומר עליי, מגן עליי, ושם נתתי לו הבטחה שאני איתו ואני בחיים לא אעזוב אותו והוא אבא שלי ואני אוהב אותו. 40 דקות אחרי שהיינו שם בבור, הגיע שוטר שאמר לנו, חבר'ה, הצלחנו קצת להדוף אותם, תנסו לברוח מהאזור הזה, זה אזור מסוכן. יצאנו מהבור הזה, היינו בכיוון ה-300 אנשים שהתחבו שם, תוך כדי הגיעו עוד ועוד, והתחלנו ללכת כיוון מזרחה. אנחנו הלכנו במפה, הסתכלתי אחרי זה, הלכנו כמעט 15 קילומטר ליישוב אורים, עוד פעם תוך כדי יריות ותוך כדי פיצוצים ותוך כדי פטריות עשן שאתה רואה מסביבך, ותוך כדי הליכה אתה כבר מתחיל להוציא טלפונים, מתחיל לבדוק מה קורה ואתה מתחיל להתקשר לאנשים שהיו איתך במסיבה. אחד לא עונה לך, שתיים לא עונה לך, שלוש לא עונה לך, אף אחד לא עונה לך. אתה רץ ואתה לא יודע מה קורה סביבך. אחרי 15 קילומטר הגעתי ליישוב אורים. באורים חיכה לנו בכניסה לקיבוץ חייל, שהוא עשה סביב מעגל של אנשים שניסה לרכז את כולם, ושם הוא אמר לנו שאין צבא, שזה אנחנו ברשות עצמנו, שכל הצוות שלו נהרג, הוא האחרון שנשאר והוא ינסה להגן על היישוב שהוא נמצא באורים. הוא אמר לנו, יש לכם שתי אופציות, להמשיך על אותו ציר שפונה מזרחה כמה שיותר רחוק מהגדר, או להתחבות איפה שאתם נמצאים עכשיו. אני ועוד חברה, ארבעה חברים, השתלטנו על מבנה בתוך אזור חקלאי, והתחלנו לאסוף את כל הניצולים שאנחנו רואים אותם, וחבר'ה, זה היה פשוט, זה לא הפסיק. מארבעה אנשים שהיינו במבנה של 5 מטר, לא עבר 20 דקות והיינו 250 אנשים. לא הפסיקו להגיע אנשים. אחרי 2.5 שעות בתוך המבנה הזה, האזרחים של היישובים המקבילים בעצם, אלה שחילצו אותנו, הם הגיעו אלינו, הסבירו לנו איך צריך ללכת, לאן צריך ללכת, והם הובילו אותנו, האזרחים, השם ישמור אותם. הובילו אותנו ליישוב פטיש, בפטיש כבר היה, המקום היה מאובטח לגמרי, עם צבא ועם מחסה, עם מקלט, עם מים. לא שתינו, לא אכלנו, לא כלום, אתה גם לא רוצה לעשות כלום, אתה פשוט בפחד אלוהים, ואז בעצם בפטיש אתה עוד לא מבין מה קורה לך, אבל אתה מנסה לחבר את הפאזל הזה. ויותר מדי אנשים לא עונים לך באותו זמן. והמחשבות מתחילות כבר ליפול האסימונים, מה קורה פה. היינו שם 7 שעות ביישוב פטיש, כל 5 דקות אני שומע חבר אחר או שנרצח או שנחטף. הרבה מהידידות שלי עברו שם פגיעות. לא יאומן. עוד הרע. נראה לי סיימנו, לא? מה, מה סבא? אתה יכול להגיד משהו קשה לך? אין בעיה. ספר על הסבא. אני חוזר איתכם רגע לבור שהתחבנו שם בסביבות השעה. שם הרגשתי את סבא שלי, סבא אבי, מדבר איתי, והרגשתי אותו מרגיע אותי. זאת אומרת, בין כל הבלגן והפחד והסטרס שלא מפסיק לך בגוף והידיים רועדות והראש מזיע ואתה לא מצליח באמת לחשוב כי אתה בסוג של מצב הישרדותי קיצוני. כל הזמן שמעתי את סבא אבי מדבר איתי ומרגיע אותי ואומר לי, אני איתך, הכל בסדר. באותו רגע בבור שהרגשתי גם את הקדוש ברוך הוא בעוצמות חזקות ביותר,
הצלחתי לשלוח הודעה להורים שלי שהכל בסדר איתי ושאני חוזר הביתה בשלום. אני מאמין בעצמי ואני יודע שאלוהים שומר עליי ואני אגיע הביתה. שלחתי לאחותי הודעה קטנה, אני בדרך הביתה, אל תצפי בחדשות. כשהגעתי הביתה, זה היה שבת, אמא שלי דתיה היא שומרת שבת, היא ידעה את כל הדברים האלה במוצש. היא סיפרה לי על חלום שהיא חלמה. בחלום, זה היה ביום שבת, באותו לילה. ובחלום אנחנו נסענו כל המשפחה, אני, היא, אחותי ואבא שלי, באוטו. נסענו באוטו, באיזשהו שלב האוטו נעצר, אמא שלי ירדה מהרכב, סבא שלי נכנס לרכב, ואמר לה, פנינה, אל תדאגי, אני איתם, אני שומר עליהם. הרכב נסע, ואמא שלי התעוררה וסיפרה לי את החלום, במוצש. קרה מה שקרה, ואני הבנתי דבר אחד, יש את הקדוש ברוך הוא ששומר עלינו ואוהב אותנו, יש אלוהים בשמיים, וכל אחד צריך להתחזק ולהתפלל ולעשות את המעשים הטובים. קיבלתי את החיים שלי במתנה, קיבלתי את האהבה שלי לאלוהים במתנה, קיבלתי אמונה חזקה ביותר. וזהו. ברוך השם, הוא זכה מאז, רבותיי, הוא מתרגש, קשה, אפשר להבין, שאף אחד לא יחווה את החוויה הזאת, אבל מכל החושך הזה, הוא זכה ברוך השם, השתבח שמו, לעלות ולהתעלות, מאז לא מפסיד יום אחד תפילין, ברוך השם, וגם שומר את השבת ברוך השם, לברך אותו שבזכות החיזוק שכולנו התחזקנו ממנו יזכה להקים את ביתו על אדני הקדושה והטהרה, והשם ישמח את ליבו והוריו ירבו נחת ממנו ומאחותו נחת לקדושה. שם ישמור אתכם.